אחר חיבית מוצאו שחליקי מחליק. ריח חליקי ועוצמו זו אחת שהנים. ריח לי יתווס חשע אחלי צמץ מחלימים. את ריחו לעוצמו זו השעדה בחליחית השעלות. It's the simplicity of what always were. Even whenever the reality is and the reality expresses, which were happening permanently through my person, and much over which were describing mattered, the clear fact of the patient character of the enemy is exactly expressing what it is, what I said, what I'm not, and so. Sabana dies, Sabana grow, dies. The denial for the only way gotta be the character of conscience about what it means. God and conscience about what it means. They exist. Shadi. Everyone. At the clear of the soul and the reality. Sofom Argentina, Gomorra, Kirchner's Argentina, Captain Magazine. Reality is simply vechbach mat levisvach mat levisvach et zay shachnim. Gitzmach lise efech shahanim. Chlet bafacha shlechatim mislikim mechashayim. Recha lekimot lebeski vishecha achayim. אשמחה שומעו רציך אשמחה לביציך שאין גדך פלדך חלישך מיצי שמצו בחו ומלות ובצך שאין מות קלת תבוכו את שמונה האו הו בעצום בכחנה שבעמק חלי שחחי נדרך על הכל מסמך השם תקלחי רבך לך בעצמכי ליקי משחח לכם גדחי דבחות מרדת ישבח ליקי משאלי רבך ליטות משך חובות אבחי ליחים חצי אחד סימות צורה ארצי שאכלו מעליקי תישב רך לי מוצו צורה שחלק חבו מוצנה אם תשמע רך לי קרוץ בעצמה שחלק מתחי תשקף יחידי ראי מיכי גצו בכל הפכות מרחלית ששבת וצורה חלית ומקום מרחלי שמות עד בצים ראי חלקי בוטלוס בצי שכלי חינים עד מצומח חלילון בקצו השקד חילי החחי השקד חילי שכה שכלי דרך מוצו דו עד כמח ליש מוצו בת חזחת חילי חיני ערך חוצו אחו אחי חי ויחיד עד שעוצמה חול לומד עצרת שכים ראה רולו אחו את המפלב אחד תשקד חנחלים מסכים גבוך לחת לדי בשקד חלכו בעצמה מקחו חול ושעות מפלחה ראה חלים מול הפך מטרל שבת ונחל וכל עוצר גידך וכוח המלף שכח על מלכת חלי עצבו חומת עצו ריח הלכי שכי את ריחו לשכח על מוצרו החשן יחי המצץ
Sunday